שאני חושב קודם כל על הרגעים הטובים שעברו לי בחיים. תמיד אני יכול לזכור את הרגעים הטובים ולהאמין שגם במצב הקשה יהיו עוד רגעים טובים. תחשי. ומה הפירוש של המילה עמית? חבר. חבר, בדיוק. כל אחד כאן תחשית, וכל אחד שיהיה הכי חשוב, שאתם בריאים, שמחים ושתלמדו, תלמדו הרבה. אולי אתה תהיה, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אתה רוצה להיות? מדען. את לא יודעת עוד? יש לך קצת זמן להחליט. אתה יודע מה אתה רוצה? כן, אני רוצה להיות כאן כדורגל. וואו. שלי, אני מאוד אוהב. שוער, לעצור את הגולים של היריב, אני מכיר את התפקיד הזה. תפקיד חשוב. יופי, תצליחו בלימודים. שלום. איזה כיף, חיכים לראות אותך. שלום, תתאבק. שלום. תלמדו הרבה דברים, הרבה הרבה דברים. ילדים טובים להורים. חברים זה לזה, ותלמידים טובים. מסכימים? כן. אז מישהו יכול להגיד לי כמה זה 3 ועוד 4? 3, 7. וכמה זה 4 פחות 2? 4, 2. טוב, אתם יודעים הכל.